דת ומדינה. מה ראש הממשלה ויושב ראש הליכוד חושב על כך? ב-2018 עצר נתניהו את חוק הפונדקאות למשפחות להט"ב, למרות שהליכוד התחייב לתמוך בחוק. מאז 2015 ועד היום, יש לראש הממשלה רומן פוליטי עם המפלגות החרדיות. הוא מקפיד על שמירה על סטטוס קוו ועל שמירת מעמד בתי הדין הרבניים ובולם חקיקה שתפגע ברגשותיהם של שותפיו החרדים. רגע לפני הקלפי, בואו נזרוק את הספינים והקמפיינים לפח ופשוט נשאל במה אנחנו מאמינים. יחד נחזיר את האידיאולוגיה לפוליטיקה ונצביע למה שאנחנו מאמינים בו בפריימריז של ישראל.